ואנחנו החרדים היינו דוגמה יפה. כל עם ישראל יחוזרים בתשובה לבד בשנה. איפה הקידוש השם? איפה הקידוש השם? השם ישמור, רבותיי, צריכים להילחם בזה, להילחם, רבותיי, להילחם צביעות, קדושה, קדושה, רבותיי, זה פחד. צריכים להתעורר בתשובה, צריכים להתחזק, רבותיי. איפה מוסרי נפש היום? איפה מסירות נפש לא לפגוע בשני? רק ככה אפשר להוריד שכינה, כשאחד דואג לשני, כשאחד חושב על השני, הקדוש ברוך הוא חושב על כולנו. מה הפתרון לשנאת חינם, רבותיי? יש פתרון אחד, אהבת חינם. באמת המצב היום בדור שלנו מחייב לעשות עצרת התעוררות כל שעה. זאת אומרת, כל הזמן להתעורר, אולי להתעורר. תארו לכם, אם אתם רוצים לדעת איך המצב שלנו היום, באיזה מצב אנחנו שפויים, תארו לכם עיוור, עיוור, לא רואה בכלל, שהולך באפלה חשוכה, וימש חושך, ממש חושך אפל. ברור שזה לא פלא שהעיוור הזה, בלי מלווה, בלי להחזיק יד של מלווה, ברור שיפול בתהומות ובשאול תחתית. אנחנו במצב יותר קשה ויותר נורא היום, בכל השטחים ובכל המובנים. בבלבול נורא, בבלבול נורא. נמצאים בבלבול כזה נורא. אנחנו עד שלא יודעים אפילו להגדיר את המצב שלנו. מצב נורא, המצב שלנו נורא. עוד דוגמה, שנבין באיזה מצב קשה אנחנו נתונים בו. לפעמים אדם מאבד את ההכרה. בלי הכרה, מה עושים לעורר אותו? שופכים לו מים קרים. לפעמים השוק של מים קרים מספיק חזק לעורר אותו. השוק הזה מספיק לאדם שלא רדום עמוק לעורר אותו. ואם שופכים לו מים קרים והוא לא מתעורר, הוא רק מתרטב, אז נותנים לו מכות מתוך רחמנות, נותנים לו מכות קשות להעיר אותו. ואם מכות לא עוזרות לו, אז נותנים לו אלקטריק שק, איזה מכת חשמל בלב, ישר לתוך הלב. אם גם זה לא עוזר לו, צריכים להזמין חברה קדישה. זאת אומרת שהאדם מת כבר. זה לא צחוק, רבותיי. הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר אותנו בכל מיני דרכים. הוא מנסה בשוקים וצרות קטנות, כמו השוק של מים קרים. שומעים שמאה אלף מתו בארמניה. שומעים שמתו פה. שומעים שעיראק עושה מלחמה עם איראן. שומעים פה, שומעים פה. מה זה שייך אלינו? שומעים עוד איזה צרה. כתוב בתנך שאמרתי, עבדו גויים, נשמו ממלכות, תיקחו מוסר. מה שהקדוש, הגמרא אומרת, שכשהקדוש ברוך הוא מאבד גויים, זה כדי שאנחנו נתעורר. אנחנו לא מתעוררים. בסוף שומעים שחייל פה נופל עליו אבן והוא מת. אנחנו לא מתעוררים. שומעים פה נהרג בתאונת דרכים. לא מתעוררים. השנה מתו 600 איש, ראשי משפחות בתאונות דרכים. 600 משפחות. רק בתאונות דרכים. וזה מגפה קשה מאוד יותר מסרטן. אנחנו לא מתעוררים. אישה חרדית נוסעת מטבריה לירושלים עם שלושת בניה נשרפת. אנחנו לא מתעוררים. חייל דתי נכנס להציל אותה, הוא נשרף יחד איתה. אנחנו לא מתעוררים. כאן איזה ילד נדרס. אנחנו לא מתעוררים. אישה הולכת ללדת ולא חוזרת עד היום הזה כבר חצי שנה. אנחנו לא מתעוררים. פשוט תדעו לכם,
כל זה הקדוש ברוך הוא מנסה בכל מיני דרכים. והקדוש ברוך הוא צועק, לשווא היכיתי את בניכם, מוסר לא לקחו. מכים ומכים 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 ולא מתעוררים. אנחנו במצב נורא, הפסקנו להתעורר. לאיזה מצב נורא הגענו, רבותיי היקרים, וזה הנושא שאני רוצה לדבר עליו הערב בעזרת השם. לאיזה מצב נורא הגענו? שאל אותי מישהו אתמול בשבת, שאל אותי מישהו שאלה, איך בני ישראל, דור דעה, ראו את מעמד הר סיני, ראו את הקדוש ברוך הוא, שמעו את הקול שלו, ראו את כל יציאת מצרים, אפילו ערב רב עלה איתם הכוונה, אפילו גויים ראו את הניסים חזרו בתשובה. איך ייתכן המלך במסיבו מרדי נתן רחו? עד שהמלך במסיבו, הקדוש ברוך הוא עדיין באווירה של מעמד הר סיני, הקדושה והתגלות אלוקית, כולם יהיו נביאים ומתו. כשהשם נגלה מעוצם, מעוצמת הקדושה וההתגלות, כולם פרחה נשמתה, מתו כולם. והקדוש ברוך הוא ירד עם טל של תחיית המתים ועורר אותם. כזה התגלות נפלאה. איזה לראות את אלוקים ושמוע את הקול שלו. אחרי כל הניסים, משה עולה להוריד את התורה, להוריד את התורה בעצמו, עושים עגל, אלה אלוהיך הישראל משתחווים לו. איך יתכן, איך יתכן. האם יש פה מישהי מכולכם שלא ראתה את הקדוש ברוך הוא, לא ראתה את קריאת ים סוף, רק שמעה, לא ראתה את גילוי שכינה, לא ראתה את יציאת מצרים, לא ראתה. תעבוד לפרה, תעשה פרה יפה, תשתחווה לה. תקחי את הבעת מזהר, תשימי אותה בצנצנת ככה, ותשתחווי לה, תדברי לה. תשמעי את הבעת יקרה, אני מבקש ממך טובה. זה מצחיק. איך ייתכן לחשוד על דור דעה? הרמב"ן אומר, זה הדור הכי ראוי לקבל את התורה. איך אפשר להאמין על דור של הקדוש ברוך הוא שנתן את התורה? דור של משה רבנו, דור של נביאים, כולם. איך אפשר להאמין שבתור ימי החופה, בתחת החופה, למרגלות הר סיני, יקחו פרה לזהב, בסדר, אז מה? וישתחוו לה, יגידו, אלה אלוהיך ישראל אשר, איך ייתכן? איך ייתכן? שטן, בסדר, איך השטן הצליח? איך השטן הצליח? איך השטן? תבינו שהקושי עצומה. תבינו שהקושי עצומה. אני אף פעם לא חשבתי על זה כל כך עמוק, כמה שהקושי עצומה. איך? איך ייתכן? איך ייתכן דבר כזה? אתן לכם דוגמה, שתבינו כמה זה כואב, הקושיה כואבת לי. אם אני אביא איזה חתולה לכאן, ואגיד רבותיי להשתחוות לה. צוחק, מצחיק, מצחיק. זה לא שייך. זה מצחיק, זה לא שייך, רבותיי, זה לא שייך. יש לנו ראש על הכתפיים, קצת מושג. נכון? בני ישראל, איך עליהם? למה כשאת קוראה את פרשת העגל, את כתיסה לא צחק? איך ייתכן? למה שמה לא צחקנו? למה אנחנו חכמים יותר גדולים מדור דעם, משה רבנו, מיושע? חכמים יותר מדור הנביאים שראו את השם ושמעו את הקול שלו? מה התשובה רבותיי? מה התשובה? איך ייתכן שדור מקבלי התורה, דור דעה מקבלי התורה, יהיו בדרגה כזאת שהשתחוו לפרה? עגל, לא יודע, מתחושת, מה זה חשוב? מה זה חשוב? עד שהשם רצה לחלות אותם. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, התשובה היא כזאת, התשובה היא כזאת, כשהרופאים, השם יחזיר אותם בתשובה שלמה, כשהרופאים רוצים לחתוך מישהו, כשהם רוצים להרוג מישהו, כשהם רוצים להתחיל לנתח ככה ככה, לעשות מה שהם רוצים. אישה בשכינה הולכת ללדת ילד, פתאום אומרים לה, בר מנה, צריכים לחתוך אותך, נמצא אותך. כשהרופאים, השם ישמור, רוצים לנתח מישהי ולעשות בה מה שהם רוצים, מה הם עושים? זריקת טשטוש, מטשטשים אותה, זה שום דבר, רק טשטוש. אישה לא קמה מזריקת טשטוש, כמה פעמים זה קרה? הטשטוש היה כל כך גדול, עד עכשיו היא מטושטשת. השם ישמור. בקיצור, כדי שיוכלו הרופאים לבצע את זממם, הם צריכים לעשות זריקת טשטוש, יהיה נוח יותר, יותר קל. זריקת טשטוש. ואם זה לא עוזר, הם רואים שהטשטוש לא טשטש את האישה, את הבן אדם, את לא מטושטשת כל כך. מרדימים אותך אדמה כללית, מתחילים לחתוך. להוציא, לעשות, לחתוך כמו שחותכים עוף. רבותיי היקרים, זה מה שעשה השטן לעם ישראל. השטן ידע, רבותיי היקרים,
שהוא לא יצליח דור דעה, דור מקבלי התורה במעמד הר סיני, להחקיא אותם שיעבדו עגל, הוא לא יצליח. מה הוא עשה? הוא עשה להם זריקת טשטוש, הרדמה כללית. הראה להם עננים כבדים, חושך, עשה חושך באמצע היום, לא בלילה. שחור, עננים כבדים, שחור, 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 לא רואים כלום ביום. למה? שהתבלבלו, נורא. העולם נושמת משהו. הראה להם את המיטה של משה רבנו שהוא מת. תראו איזה כוחות יש לשטן לטמטם את האדם לבלבל אותו. הראה להם את המיטה של משה רבנו. הראה להם, הכניס אותם לטשטוש. איבד את ההכרה שלהם. ברגע שאדם מטושטש, ברגע שאדם מבולבל, אפשר לעשות בו מה שרוצים. יעבוד את העגל, ידע עצמו עגל, יעשה הכל, ירקוד לפני העגל. מה שרוצים יעשו איתם. הוא בלבל אותם. זה מה שהשטן עושה לנו בדור של המשיח אנחנו עכשיו. במקום להתאחד, במקום להתלכד כאיש אחד, בלב אחד, במסירות נפש אחד לשני רבותיי, כאיש אחד, בלב אחד. במקום להתאחד, עשה לנו תשטוש, צרות למצב הביטחוני, צרות מצב הכלכלי, כל הזמן עובדים כמו חמורים ויש אוברדרס. לא גומרים את היום, לא גומרים את החודש, פה צרה, אין משפחה שאין לה איזה בעיה, איזה צרה, בר מנן לא עלינו, השם ישמור צרות צרולות. למה עושה את זה השטן? לטשטש אותנו. ברגע שאנחנו מטושטשים מהצרות מטושטשים, הוא כבר עושה בנו מה שרוצים. הורג אותנו, מטשטש אותנו, רוצים אחד את השני, מדברים שטויות, עבודה זרה, אפיקורסות, זה מותר להרוג אותו, זה מצווה להרוג אותו, הורגים אחד את השני. אחד השני, לשם שמיים, הורגים אחד השני שם שמיים. שם שמיים. זה מה שהשטן הצליח לעשות בדור שלנו. דווקא זה היה הזמן, זה היה הזמן, עם הדתיים, עם החרדים, היו מאוחדים בשנים האלה, החילונים מסכנים בפני שוקת שבורה, מתוסכלים, מסכנים, מחפשים קצת אור, קצת אור, קצת אור מחפשים, קצת אור. לו אנחנו היינו דוגמה יפה לחילונים, לו אנחנו החרדים היינו דוגמה יפה, כל עם ישראל היו חוזרים בתשובה לבד בשנה אחת. לצערי אנחנו דוגמה לא יפה. דוגמה לא יפה, לצערי הרב, לצערי הרב. איפה הקידוש השם? איפה הקידוש השם? איפה הקידוש השם, רבותיי היקרים? איפה הקידוש השם? כמה חילול השם אנחנו עושים? הגמרא אומרת, יש כל מיני עבירות, רבותיי, כל מיני עבירות אומרת הגמרא. הגמרא אומרת שיש עבירות שאדם עובר, הוא רק מהרהר בתשובה השם סולח לו. יש עבירות שתשובה לא מספיק, צריך לחכות עד יום הכיפורים, התפילות, יום הכיפורים, וגם התשובה. יש עבירות כתוב שיום הכיפורים והתשובה לא מועיל, גם איסורים, מייסר אותו, עינויים. יש עבירות גם איסורים לא מועיל. יש עבירה שגם איסורים לא מועיל, עד יום המוות. חי השם, אם יחופר לכם העוון הזה, אתם מותון. תשובה ביום הכיפורים ואיסורים. ומוות, הכל ביחד, עד תמותו. איזה עוון, מה? לא חילול שבת. לא חילול שבת, רבותיי היקרים, לא חילול שבת. ולא לאכול חזיר ביום כיפור. זה סובחים מיד. אם הוא אכל חזיר ביום כיפור, סובחים מיד. מה העוון החמור ביותר שהשם אומר נשבע? חי השם, אם יחופר לכם העוון הזה, עד תמותו. אומרת הגמרא, זה חילול השם. שעומד יהודי חילוני ואומר תראה לדתיים. עומד יהודי חילוני, כשאני יושב בכל אספה, בכל מההתחלה שהתחלנו את הסמינרים לחילונים בעולם, מההתחלת הסמינר הראשון, לפני 6-7-8 שנים, השאלה היחידה שלא היה לי תשובה, תוכיח שיש אלוקים, תוכיח שיש תורה, תוכיח, הייתי מוכיח. למה אתם מתקודדים כל כך? למה ביניכם, קודם אתם מדברים על דת, אם הדת נכונה, למה אתם ביניכם אחד סולים את השני? למה? למה? על זה אין לי תשובה. אז אני אומר, אמא, אל תהיו דתיים, אתם צודקים. רק תשמרו מצוות. אל תהיו דתי, תשמרו בצפות, גם אני לא דתי, רק נשמור בצפות. היי רבותיי, אין לי תשובה, אין לי תשובה, חילול השם, חילול השם, חילול השם, חילול השם. חילול השם, רבותיי, חילול השם, חילול השם, חילול השם, חילול השם. לא מועיל צומות, לא מועיל יום כיפור, לא מועיל איסורים, עד המוות, לא מועיל כלום, השם נפגע, חילול השם, חילול השם. נכנס אליי זוג בשבוע שעבר, זוג חילוני. ניסיתי בכוחות עצומים להשפיע עליהם שיחזרו בתשובה. שישמרו שבת, המשפחה לפחות בצניח. הם גרים ברמת גן ועובד, יש לו עסק בבני ברק. וניסיתי, לא ידעתי שהוא עובד בבני ברק. ניסיתי, אמרתי לו תשמע. הוא אומר לי, מה אתה רוצה להגיד לי, אני אהיה כמו החרדים האלה?
אמרתי, מה אתה מתכוון? הוא אומר, אני יש לי חנות בבני ברק. כשאני רואה את הנשים היפות האלה עם הפאות הנוכליות הארוכות עד הרגליים, אני משתגע. זה מזכיר לי את פריז, הוא אומר לי. זה לא מצחיק, רבותיי. זה לא מצחיק, זה כואב. כך אמר לי בשבוע שעבר זוג חילוני מרמת גן. הוא עובד, עובד. השם ישמור, רבותיי, צריכים להילחם בזה, להילחם, רבותיי, להילחם צניעות, קדושה, קדושה, רבותיי, זה פחד. אוי, זה פחד, זה פחד, רבותיי היקרים. מוכרת אמרה לי בגאולה, מוכרת אמרה לי, מוכרת חרדית, אמרה לי, יש לה חנות. אמרה לי, הרב יגן, אני רוצה להגיד לך שהביגוד היום הפך אצל חרדיות לעבודה זרה ממש. אישה נכנסת אליי ומודדת שמלה 6 שעות רצוף. היא לא רעבה, לא צנאה, לא כלום. 6 שעות עם עין הרע. 6 שעות רצוף. היא בסוף לא קונה. היא הולכת לחנות אחרת עוד 6 שעות. הולכת לחנות אחרת עוד 6 שעות. מחפשת את כל העיר וחוזרת אותו דבר. אוף, לא מצא בדיוק. בדיוק. מלכת אנגליה לא עושה את זה. זה לא צחוק, רבותיי, זה גובל בגועל נפש. אני הייתי בשכונה חרדית השבוע, ראיתי, התחילו עכשיו הגויות בפריז, מי שהיה בפריז בשנה האחרונה, ללבוש סמלות וחציות מאור, מסקאי, מפלסטיק, חד פעמי, 2 פעמים. השם ישמור, גועל נפש, מה אתם מכניסים את הרחוב לתוך החרדי לתורה? צריכים לשים אותם בחרם, בנידוי. אני נסעתי בקו 3, נשים יושבות ליד הספסל של הנהג מדברות איתו. נשים כאלה יותר גרועות מיאסר ערפאת. מה אכפת לך איפה נוסע למון? מה אכפת לך טיפשה? טיפשה חרדיות. נשים כאלה יותר גרועות מהיטלר. חילול השם. חילול השם, רבותיי, זה עבוד שאין לו כפרה. השם נשבע שלא יפתע לאישה הזאת לעולם. חילול השם. איפה הקדושה? איפה הקדושה? איפה יראת שמיים של שרה אימנו? איזה נשים צדקניות. איזה נשים צדקניות. כל תנועה בת מלך פנימה. רב יוסי הגלילי, גדול הדור. רב יוסי הגלילי, גדול הדור. גדול הדור. הגיע לצומת של לוד. אז לא היה שילוד. לצומת של לוד. הוא לא ידע איך מגיעים ללוד, מהכביש הימני או השמאלי. בדיוק עברה מולו ברוריה, אשתו של רב מאיר בעל הנס. ברוריה. ככה הולכת בפניות. אז הוא שאל אותה. הוא גדול הדור והיא גדול הדור. הוא שאל את ברוריה, איזו דרך נלך ללוד? אנחנו פה גדולי תורה, רוצים ללכת ללוד. איזו דרך נלך ללוד? והוא גדול התור, טייפלר. ברוריה צעקה עליו, גלילי שוטה, טיפש. הוא קיבל שוק, מה עשיתי? אומר, אסור לדבר עם אישה. כל הדבר עם האישה גורם רעה לעצמו, וסופו יורש גיהינם, באשתו אמרו. קל וחומר באשת חברו. לא להרבות שיחה, אל תרבה שיחה עם האישה. באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. אמרה לו גלילי, רבי יוסי הגלילי, לא קרא לו רבי יוסי, גלילי, שוטה, טיפש, על יד התלמידים שלו. למה? למה דיברת הרבה איתי? על זה איזה כניס ללכת. אז תגיד, איזו ללוד, בלי איזה דרך ללוד. אני הייתי מבינה, אם היית אומר לי איזה ללוד, אני מבינה איזה דרך. בגלל שהוספת את המילה דרך, הרבית השיחה עם האישה. זה דעת תורה! זה דעת תורה. כמה צריך להיזהר. מייחוד בלילה במונית, כשאת לבד, אין שום היתר. מי שמחפשת היתרים, מחפש גיהינם גם אחר כך. אין היתרים. כל מיני היתרים, כל מיני שטויות, כל מיני שטויות, רחמן הרצל, רבותיי היקרים. זה לא הנושא. צריכים להתעורר בתשובה, צריכים להתחזק, רבותיי. איי, איי, איי. היום אנחנו, אני מתפעל מאוד. השנה חשבתי הרבה על הנקודה הזאת. כולנו קוראים את זה בפרשה, קוראים את זה כל כך. עוברים על זה במהירות. יהודה היה גדול הדור. הבן של יעקב אבינו היה מלך. הוא היה גדול הדור, כמו סטייפלר של היום. אב בית דין העליון היה. והנה הקלה שלו רצתה מאוד לבנות בית, להביא ילדים ממנו. מה הסיבה? ידעו, היא הייתה הבת של גדול הדור. הבת של מי הייתה תמר? הבת של שם, גדול הדור. אברהם, יצחק ויעקב למדו אצל מי? אצל שם. שם וערב, שם.
שם היה גדול אדון לפני אברהם אבינו. תמר הייתה צדיקה גדולה, הייתה הבת של שם, והתחתנה עם הבנים של יהודה מסיבה אחת בלבד. היא ידעה שמיהודה יצא מלך המשיח. היא ידעה לא יסור שבט מיהודה, שבט זה משה, ומחוקק מבין רגליו. תמר הצדקת ידעה שמלך יצא ממלך המשיח. אמרה לקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם, אלוואי שמלך המשיח יצא ממני. אלוואי שהנביאים, שולשלת בדוד, דוד המלך, עד ימות יצא ממני, אלוואי. הלכה והתעברה מיהודה. היא מסרה את נפשה, היא הייתה צנועה וקדושה. כתוב בתורה על יהודה, ולא הכירה, הוא לא הכיר אותה. למה לא הכיר אותה? קלה שלו חיה איתו עשרות שנים. כי היא כיסתה פניה. איפה כיסתה פניה? אומר רש"י, הגמרא אומר, כשהייתה קלה בבית חמיה, יהודה לא הכיר אותה, הלכה תמיד בפנים מכוסים. לא רק השערות מכוסות, הפנים, לא ראה אותה. לא הכירה, כי היא כיסתה פניה מהצניעות שלה בבית חמיה. היא מסרה את נפשה במסירות נפש עילאית כמו רות, ומשניהם יצא מלך המשיח. מסירות נפש בלי גבול, רבותיי, בלי גבול. רק במסירות נפש יוצא מלך המשיח. מודיעים ליהודה, הנה זינתה תמר כלתך. הוא פוסק, היא בת של כהן, בת של שם, גדול הדור, אומר, הוציאוה ותשרף. על פי הדין צריכים לשרוף אותה. כן, לשרוף אותה. אישה שחסר לה בצניעות צריכים לשרוף אותה על אש קטנה. לשרוף אותה. לבאר את הנגע הזה שפרץ במחננו. בקיצור, אומרים ליהודה גדול הדור, זינתה תמר כלתך. הוא פוסק בבית דין, הוציאוה ותשרף. באים, תופסים את תמר, קושרים אותה, אומרים, את נשרפת. והיא הייתה מעוברת תאומים. הגמרא אומרת, כשהייתה הולכת ברחוב, היא הייתה אומרת לחברות שלה, תזוזו מפניי. למה? מלכים אני טעונה, מלכי בית דוד יש לי, נביאים אני טעונה. היא ידעה שמלך המשיח יצא ממנה. אני במקום תמר, עם כל הצדקות שלי, הייתי הולך ליהודה בארבע עיניים. אומר יהודה, מה זה אתה פוסק, הוציאו על תשרף? הייתי לפני שאתה פוסק. למה רק אני מעוברת ממך, נגמר הסיפור. הנה יש לי סימנים, חותן מהפתים. אומרת הגמרא שתמר לא רצה לבייש את יהודה, היה גדול הדור. היא שלחה אל חניה למור הקרנה, תכיר למי החותמת והפתילים, למי הסימנים האלה. אומרים חז"ל, היא מוצאת. מה זה היא מוצאת? אומרת הגמרא, היא מוצאת, הדליקו את האש, הדליקו גחלים, לא נעים להישרף. חיית מעוברת, תאומים, על אש קטנה, לא נעים. אם נכבד קצת בפלטה, אתה תחבוש את מגן דוד אדום וכל מיני משחות. היי רבותיי, תבינו את הרגעים העיקרים האלה של תמר. היא מוצאת, אומרים חז"ל, שהדליקו את האש ולקחו את תמר להישרף יחד עם המלכים והנביאים שהיא טיפתה להם. היא מוצאת, והיא לא רצתה לספר לשוטרים ולשומרים שרוצים לשרוף אותה, למי היא מעוברת לא לבייש את יהודה. אמרה תמר, זאת הסבתא, זה פתקות. אמרה תמר, מוטב, עדיף שאני אשרף חיה עם המלכים והנביאים האלה. מה יהיה עם מלך המשיח? השם ידאג לו, מישהו אחר. עדיף לי להשרף עם התאומים האלה. ולא אלבין מחברי ברבים. אני לא אלבין את יהודה. אם הוא יודע, יודע. אם הוא לא יודע, אני לא אספר, אני אשרף. היי רבותיי היקרים, אני במקום תמר, יכלה לא לבייש אותו ברבים. מה יכלה לעשות תמר לדעתי? ללכת בשקט, להגיד ליהודה, תשמע, אני מוכנה להודות בפניך, תשמע, תשרפו אותי, אבל רק תשמע. הייתה לוקחת אותו בצד, אומרת לו דר בעיניים, אני מעוברת ממך, הנה החותמת הפתילים. אתה תגיד את זה מה שתגיד, בבית דין, אף בית דין לא צריך לספר. הוא אומר, תשמעו, היא צדקת, היא מותרת, הכל, נשלח אותה הביתה. אבל אם היא תספר בפנים של יהודה, הוא ייפגע קצת. ממנה, ייפגע! אמרה, גם זה אני לא אעשה. תמר לא הייתה מוכנה להודות אפילו בפניו. בפניו את החיסרון, בפניו, שהיא ממנו, להגיד לו את האמת בפנים, אבל הוא יודע את האמת. הוא ראה את החותמת את הפתילים, הוא יודע את האמת, הוא ראה את החותמת את הפתילים, הוא יודע את זה שהיא ממנו מעוברת. אבל היא לא תגיד לו. אז מה אם היא לא תגיד לו? היא תשרף. עדיף לה להישרף על המוקד כל הלילה. עם התאומים, עם המשיח והנביא, ובלבד שלא לפגוע קצת ביהודה. היי רבותיי, מאישה כזאת יוצא מלך המשיח. אישה שמוכנה להישרף
ולא לפגוע אפילו בשקט בצנעה ביהודים. אנחנו אותו דבר, רק הפוך. אנחנו מוכנים לשרוף את השני, לשרוף אותו על גחלים, רק שלא יקעו בנו קצת. היא הייתה מוכנה להשרף, לא לפגוע בשני. אנחנו מוכנים לשרוף את השני, להרוג אותו. זה מצווה להרוג אותו, זה מצווה, הכל מצוות להרוג. ובלבד שלא לפגוע בשני. מתמר כזאת יוצא מלך משיח. איפה המוסרי נפש היום? איפה בסירות נפש לא לפגוע בשני? לפגוע בשני, רבותיי, אחים יקרים, זה אש. לפגוע בשני גם כשמתכוונים לשם שמיים. היום אחד רוצח את השני לשם שמיים. לשם שמיים הורגים אחד את השני. לשון הרע, רכילים, תשמצות, בר מנן. לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. אני אומר, ראיה, המשכיל בעת ההיא דום, כתוב בימות המשיח. המשכיל בעת ההיא דום, לשתוק. היום האומנות הכי טובה זה לשתוק. אני זוכר, אני הייתי לפני חודשיים בארצות הברית. כל משרד שהלכתי, לא דיברו איתי על מצב של עם ישראל, לא דיברו איתי על ישיבות, לא דיברו על תורה. כל משרד שבאתי, תגיד, מה אתה אומר על הרב הזה והזה? אמרתי, תשמעו, יותר גדול ממני, איך אני אדבר עליו? ומה אתה אומר על הרב הזה והזה? אמרתי, גם הוא יותר גדול ממני, איך אני אדבר עליו? מי אתה אוהב יותר? אמרתי להם, זה כמו שאתם שואלים אותי, אבא או אמא, מי אני אוהב יותר? אני אוהב את שניהם. כל הזמן צריך להיות ערום, להתחמק מלשון הרע, להתחמק מהלבנת פנים. והגמרא אומרת, כל מי שמדבר אפילו על תלמיד חכם, אם הוא תלמיד חכם, אין לו חלק לעולם הבא. מה יעשה אדם אומנותו בעולם הזה? ישים עצמו כאילם. איך אנחנו היום, רבותיי? אבל הצרה שמתכוונים לשם שמיים, רבותיי היקרים, חנה הייתה צדקת, אשתו של אלקנה רצתה ילדים, ואשתו השנייה של אלקנה, רבותיי היקרים, היה לה 7 ילדים, והנה פנינה רצתה מאוד שחנה יהיה לה ילדים, רצתה מאוד, והתחילה להרגיז את חנה, כתוב, שכעסה אותה גם כעס בעבור אימה, לגרום לה שתפקה ותתפלל, ורק זה עבד. אומרת הגמרא, כשפנינה הייתה הולכת לקנות בגד לתינוק שלה, צוחקת, אומרת, חנה, מתי גם את צריכה לקנות בגד לתינוק? והייתה פורזת בבכי. הייתה קונה נעליים לתינוק שלה, הולך לגן, מתי תקני את נעליים לתינוק? ואין לה תינוק, פרצה בבכי. והייתה בוכה, ולמה פנינה עשתה את זה בעבור אימה, לגרום לה לבכות, לשבור לה את הלב, שתתפלל לשם, שיתן לבנים. וזה עזב! אומרת הגמרא שפנינה התכוונה לשם שמיים לזכות את חנה בבנים, וזה עבד. או מה יצא התוצאה? עד עקרה ילדה 7 ורבת בנים אומללה. חנה באמת נפקדה אחרי זה, אחרי הבחיות, 7 בנים. איי איי איי, ופנינה, היא יולדת בן, היא קוברת בן. יולדת בן, קוברת בן. זאת עושה ברית, זאת עושה לוויה. זאת עושה ברית עד שכל 7 הבנים של דינה מתו. היי רבותיי, מה הפשט? פנינה התכוונה לשם שמיים. רואים מכאן יסוד, רואים מכאן סוד, לפגוע בשני אפילו לטובתו, אפילו שמתכוונים לשם שמיים, נפגעים, זה אש. זה לא עונש, זה אש, כמו שיש חוק בטבע. אם את שמה את היד באש, את נשרפת. אם את פוגעת בשני, את נשרפת. נשרפת! אש! לפגוע בשני זה אש, זה אש, רבותיי זה אש. מה זה לפגוע בשני? אוי, כתוב ירמיהו, כתוב ירמיהו, הקדוש ברוך הוא אומר לרחל אמנו, רחל התחילה לבכות, כשהם הלכו עם ישראל לגלות, לקחו אותם לגלות, רחל התחילה לבכות. אומר לה הקדוש ברוך הוא, רחל, רחל, מנעי קולך מבכי. אברהם בא בכה, מה לא תלך עכשיו לגן עדן? יצחק בא, שלח אותו. יעקב בא, שלח אותו. כשרחל באה, הקדוש ברוך הוא לא יכל להתאפק, והקדוש ברוך הוא כביכול פרז בבכי. אמר לרחל, רחל, לא אשכח לעולם מה שעשית, הפעולה שלך. רחל, רחל, כל ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה כי איננו. והקדוש ברוך הוא אומר לרחל, מנעי קולך מבכי, תפסיקי לבכות, ואת עינייך מדמעה. למה? כי יש שכר לפעולתך. ושבו מארץ אויב. מה זה יש שכר לפעולתך? איזה פעולה? איזה פעולה? התפללה,
הרחיים התפחת ראש לחם ממנו, הייתה סברה סבת, הכל, ביקלה. איזה פעולתך, רבותיי, איזה פעולתך, כי יש שכר לפעולתך. רבותיי, רבותיי, מה זה רחל אמנו, האמא של עם ישראל, איך היא זכתה להגיע לרוח הקודש? איך היא זכתה שהיום דמותה חקוקה בכיסא הכבוד עם יעקב אבינו? אתם יודעים מה זה דמותה חקוקה בכיסא הכבוד? דרגה יותר גבוהה מכל המלאכים בעולם. איך זכתה רחל אמנו? איך? במה? במה? אומרים חז"ל, יעקב אבינו אהב את רחל, את המידות שלה, את התכונות שלה, והוא ידע שלבן, ארמי הוא ארמי, רמי, ארמומי, רמי, נוכל. הוא פחד שיחליק לו את רחל, והוא אהב את רחל, רצה את רחל. הוא ידע שמרחל יקים את השבטים. הוא בא לרחל אמנו בליל החתונה, אמר לה, אני יודע שאבא שלך מסוגל רמי רשע. אני יודע, הוא יכול לרמות אותך. זה לא נעים שפתאום אדם מתחתן עם אישה, הכל הכל, פתאום רואה אישה אחרת. זה לא נעים, אישה אחרת. אישה אחרת. רימו אותו. מישהו אחר היה הורג את חמיב. הורג אותו. אין יותר חם. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, יעקב אבינו אומר לרחל, רחל, אני פוחד שאבא שלך ירמה אותנו. אז הוא אמר לה סימנים, עשו ביניהם סימנים שידע בחופה אם זאת רחל או לאה. סימנים. אי וידעו כולם שיש שני בנים ליצחק אבינו, יעקב ועשיו, ויש שתי בנות ללבן הארמי. אז הם ידעו רבותיי שרחל, רחל תהיה ליעקב ולאה לעשיו, בשביל זה עיני לערקות. למה עיני לערקות? בכתה, לא רצה להתחתן עם חלל שבת. חלל שבת. היה מבית טוב, אבל הוא לא טוב. בית טוב, מה בית? תתעזי בבית, מה בית? יש הרבה, הוא בית טוב, אבל הוא לא טוב. אבל יש לו דירה. כן, צריכים לחפש דירת שמיים, לא דירה. היום יש דירות, תתן דירת שמיים. רחל אמנו, רבותיי, רחל אמנו. היי רחל אמנו לא ידעה, רבותיי, תשמעו כמה זה עמוק, רחל אמנו לא ידעה שיעקב התחתן איתה, אם היא תיתן את הסימנים. קודם כל, למה בגד בי? בשביל מה נתתי לך סימנים? למה נתתי לך סימנים? שלא תספרי, בשביל שלא ייתן לי את אישי אחרת. למה גילה את הסימנים? לכי! ואם יעקב היה מגרש אותה את רחל, הייתה מתחתנת עם עשיו. אשתו של רשע, מאבדת עולם הזה, מאבדת עולם, אשתו של עשיו. עשיו היה יסר ערפת של אותו זו. לא, לא, תבינו את מה הקריבה רחל. תבינו מה רחל הייתה מוכנה להקריב בשביל לא לפגוע קצת באחותה. מה הייתה מוכנה? היא לא אשמה, היא לא פגעה, אבא שלה. רחל אמרה, עכשיו אחותי תתכנס לחופה ותתבייש. הסכימה להפסיד את... מה זה הסכימה? הייתה מוכנה לאבד להיות אשתו של יעקב אבינו, האמא של עם ישראל, הקלה של יצחק אבינו. נכתה של אברהם אבינו, לאבד נצח עולם הבא, לא אכפת לה, לאבד את יעקב אבינו, לאבד הכל. לא לפגוע, שאחותה לא תתבייש קצת. היא לא פוגעת, אבא שלה יפגע. עכשיו אחותי תתבייש, סיפרה לה את הסימנים ופרצה בפחי. שיעקב יזרוק אותי, לא יהיה קלה שלא התחתן עם עשיו, לא אכפת לי מה יהיה, לא אכפת לי. אבל אני לא אתן שאחותי תיפגע. זה אמר הקדוש ברוך הוא. יש שכר לפעולתך, רחל, בהיסטוריה האנושית של 6,000 שנים, אחרי תחיית המתים אין סוף, עד כיסא הכבוד, אני לא אשכח לעולם את ההקרבה, את המסירות נפש שעשית, לא לפגוע באחותך קצת, קצת לא, לא את פוגעת, מה שהקרבת לו שאישה לא תיפגע, שכנס, שלא תיפגע, לא תיפגע, לאט קצת אפילו, לא תיפגע, לאבד הכל, אשתו של יעקב, הבנים, בית של אברהם אבינו, הכל, רק לא תפגע. איך את היום לפעמים השכנה שלך תולה כניסה בשתיים בלילה ויורד הרעש על המרפסת, טק טק טק, אני צריכה להרוג אותה, זאת השכנה מחר. את צריכה להרוג אותה. למה מסכנה היא אחרי לידה, היא לפני לידה? כל היום הייתה ילדים בקופת חולים חולים. אז היא באה מסכנה בשתיים בלילה, במקום שתעלי לעזור לה. כלומר, תעלי לעזור לה, לא יכלה, אם הייתה יכולה לך לתלות בשמונה הייתה תולה. לא יכלה, רק בשתיים בלילה, ידיד ישלום. את רוצה להרוג אותה. לתלות אותה על החבל עם הכניסה. כן, אני שומעתי, אני אהרוג את האישה הזאת. איי, במקום לדפוק בדלת, סלחי לי גברתי, אולי אפשר לעזור לך. אתמול תלית בשתיים בלילה, היום יחד נתלה את זה אולי בעשר בלילה. כן. מה הבעיה אצלנו? קרה אצלנו אסון. אצלנו יש יד עזרה. כשאחד נכה, אם יהיו נכים, יעזרו לכם. ייתנו לכם כיסא גלגלים, השם ישמור. יד עזרה. יד לעזר. אם יהיה לכם אוכל, יביאו לכם לחם, בסלים.
רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה יד אברהם. לא צריך להיות נכה בשביל לעזור לו. לא צריך להיות רעב ללחם. אם לעזור אחד לשני. למי עזר אברהם אבינו, רבותיי? למי עזר? יד אברהם צריך. אחד לשני. כאיש אחד. בלב אחד. אברהם אבינו חולה, מדמם. לא עושה את עצמו חולה. חושב שהוא חולה. האם את חושבת שאת חולה? וזה המחלה שלך. איי, אברהם אבינו לא חשב שהוא חולה, רבותיי. הקדוש ברוך הוא הוציא את השמש באמצע היום לא להטריח אותו. אברהם אבינו חולה, יושב בפתח האוהל כחום היום. הוא לא יכול בלי אורחים, בלי חסד. הוא לא יכול בלי חסד. הוא לא יכול יושב. עברו שלושה ערבים עם כפיות משכם, מג'נין, מהשטחים. שלושה ערבים. הוא אומר, אין אורחים, ערבים, ערבים, את כולם. הוא רץ, רץ. משתחווה להם, מנשק להם את הרגליים. בואו, אדוני, אדונים שלי, תחצו את הרגליים, בואו, כנסו, רץ לאשתו, רץ לאשתו. תעשי טובה. תשחטי שלוש פרות, תשחט אתה. מה תשחטי שלוש? בשביל מה קרה? יש חתונה, מה קרה? לא, יש שלושה אורחים, מי אלה? מי? מטול כרם, שלושה ערבים. שלושה ערבים היו, שלושה ערבים. תמיד חשבתי, נשים יקרות, הוא לא יכל לשלוח את המלאכים לדמות צדיקים? למה ערבים? ללמד אותנו מה אברהם עשה בשביל ערבים. כשהיה תלמדי לעשות בשביל אחותך, בשביל חמתך, בשביל קלתך, לא בשביל ערבים. אני לא מדבר איתי. אני לא מוכנה לסלוח לה. אני סולחת לה, אבל שלא מדבר איתי. למה המלאכים באו בדמות ערבים ללמד אותנו מה אברהם עשה בשביל ערבים? זוכר חסדי אבות בתפילת העמידה, אומרים כבר 4,000 שנים, זוכר חסדי אבות הקדוש, מי שלא אומר את זה לא יצא ידי חובת עמידה. איי, הקדוש ברוך הוא לא ישכח לעולם את החסד שעשה אברהם, חולה ודמם. כשאת חושבת שאת חולה, את נסגרת בחדר שינה, את עושה אווירה של בית חולים, תאים למור עם כוסות, הילדים תצאו בחוץ, שהבעל יבוא, את כבר התקפה כך מוכנה, אני חולה. מה יש לך? אני חולה, הולכת למות. את רוצה רופא? לא. אמבולנס? לא. מה את רוצה? תצא בחוץ עם הילדים. תצא בחוץ, תצא בילדים, תעזוב אותי, אני הולכת למות. הוא מרחם עליה, הולכת למות. הוא פוחד שלא תמות לו. איי, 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 את חושבת, הולכת למות, הולכת למות, הולכת למות. הכלים בכיור, הכיור בכלים, הכל בלגן, היא הולכת למות. נכנסת למיטה חולה. עושה תאים למול, למול עם תאי חצילים, קושרת על המצח, היא הולכת למות. פתאום, רבותיי היקרים, פתאום, הוא מסכן כזה רציני, לא יודע אם להזמין אמבולנס או שחל. מי יותר חזק, מהר, להציל אותה ממוות. איי, רבותיי, זה לא צחוק, חסד, חסד מתחיל קודם בבית עם הבעל. חסד מתחיל עם הילדים. חסד מתחיל עם השכנים, חסד, חסד. ופתאום השכנה נכנסת, נוסקת בדלת, הוא רץ לפתוח, אישה הולכת למות. מה יש, חולה? והיא שומעת, קופצת מהמיטה. רגע, ריקי, בואי נה, בואי נה, לא, לא, בואי רגע. שש שעות יושבת עם היד, שש שעות בסלון, השכנה עשתה לה תחיית המתים. לא צריך אמבולנס, לא שחל, לא שום דבר, הכל יסתדר, השכנה באה, השכנה באה. הנה איתה בריאה, רבותיי, חסד, חסד מתחיל עם הבעל. תלמידי רבי עקיבא, שימו לב טוב מה אני אומר. תלמידי רבי עקיבא היו גדולי ישראל, גדולי ישראל. רבי שמעון בר יוחאי היה אחד מהתלמידים של רבי עקיבא, אחד מהם. תלמידי רבי עקיבא, תנאים, כולם מתו במיטה משונה, מחלה, מגפה קשה, 24,000 תנאים מתו. כולם כמו סטייפ, כולם גדולי עולם, כולם מתו, כולם. כל גדולי הדור, כל בחורי הישיבות, כולם מתו בכמה שבועות. מה קרה? חילו שבת? אנחנו חזיר, מה עשו? לא כתוב שפגעו אחד בשני. לא נהגו כבוד זה בזה. כל אחד היה עסוק. כבוד זה בבעלך נכנס, תקומי. תקומי יקנה בעלך. את קמה לפני ספר תורה? כן. לקום יקנה בעלך יותר חשוב מאשר לקום לפני ספר תורה. למה ספר תורה מוחל לך, בעלך לא. כן. בעלך יוצאת להביא אותו. מתי? לכבוד עשו לו במותו, השם ישמר? מתי? לכבד, תלמידי רבי עקיבא נהרגו כולם, לא פגעו אחד בשני, שלא נהגו כבוד זה בזה. חסר כבוד אחד לשני. מתרגלים לבעל, מתרגלים לאישה, מתרגלים לילדים.
קמים ברגע האחרון, מרביצים לילדים, צריכים להרביץ לאישה, היא כמה מוחה, לא ילדים. אבל תקומו, יאללה, מה יש? חצי שעה קודם. חסד מתחיל בבית, ממשיך עם השכנים, לוותר לכל בן אדם. יוסף הצדיק! מה זה חסד? איך להתנהג עם אויב? האחים שלו זרקו אותו בבור, בבור! להרוג אותו מלא לחשים העקרבים! רצו לרצוח אותו נפש, מכרו אותו כמו עבד ב-20 שקל כשהם באו אליו והיו פוחדים, אתם לא מכרתם אותי כי השם, למה אתם כועסים? למה אתם? אל תרגזו בדרך, תעשו טובה, השם, אתם התכוונתם לרע, השם התכוון לטובה, כל בידי שמיים, אל תדאגו, זה לא אתם, זה אלוקים מנסה להרג... הם רוצים להרוג אותו והוא שולח להם חליפות, כסף, זהב. תראו תגובה של צדיק, תגובה של צדיק. רבותיי היקרים, מה זה אדם גדול? רבי ישראל מסלנטה היה צדיק גדול בדור שלנו. בדור שלנו אפשר להגיע לדרגה של האבות הקדושים. רבי ישראל מסלנטה נסע ברכבת, ישב איזה אברך, בחור ישיבה. רבי ישראל היה רק כמו איזה בעל הבית יושב ככה. אותו אברך ראה איזה זקן ככה מנמנם, החליט לעשות צחוק ברכבת, משעמם, נוסעים כמה שעות. שם לו פה גפרור, הדליק לו את הזקן. ורבי ישראל לא צעק, והבחור היה צוחק, מעשה שעה. האברך היה צוחק, הוא נהנה ש... אז ישראל לא העיר לו, הוא רק שמע שהבחור נהנה מאוד שהוא הצליח לסרוב את הזקן שלו. אז הוא עשה ככה וחיבה את זה. הוא בא, עושה לו כאן ככה, בציצית, עושה לו באוזן, מדגדג אותו. והוא צוחק, האברך צוחק, צוחק, וישראל כל כך נהנה שהוא מצליח להצחיק יהודי. הוא נהנה, ברוך השם, אם הוא נהנה מהדבר בשטויות השיינה, מה אני אעשה? חסד! רבי ישראל נהנה שהיהודי צוחק, להצחיק יהודי זה מצווה גדולה. בקיצור, הגיעו לקובנה, יצאו 100,000 איש לקבל את גולדור, מודעות, ברוך הבא, צדיק יסוד עולם, תזמורת, הרימו את רבי ישראל מסלנטה על הכתפיים, לוקחים אותו, אברך רואה, מה קרה? אומר, גולדור, מי? רבי ישראל מסלנטה. והוא שרף לו את הזקן לפני רגע ברכבת. הוא רצה למות. הוא התחיל לבכות, הלך למלון של רבי ישראל, התחיל לבכות, אומר, חטאתי, עבדתי, לא ידעתי שאתה גולדור. אומר, למה? לקטן הדור מותר לשרוף את הזקן? מה זה גולדור? לכל יהודי אסור, לכל אדם לפגוע. מה אתה פוגע בבריאה? מה? אני לא נפגעתי. לכן לא אהבת לך, ראיתי שאתה נהנה, אתה צריך ליהנות. אבל, אל תעשה את זה לשום בן אדם. ורב ישראל לקח אותו, שאל אותו למה באת לקבל תעודת שוחט מהרב. התחיל לשאול אותו שאלות, בור ואמרת, לא יודע, לא שוחט, לא מה, לא יודע כלום. אמר, הוא ילך לרב, התבייש. רב ישראל מסלן בא לנופש. ישב, לימד איתו שבועיים, יום ולילה, לימד אותו, אחרי זה נתן לו תעודה לרב, אמר לו, בחנתי אותו והוא יודע. הוא ראה תעודה של רב ישראל מסלן גדול הדור, נתן לו תעודה כזאת. תראו מה זה, אתה, הוא שרף לו את הזקן. הוא ישב שבועיים, לימד אותו, חינך אותו, נתן לו תעודה. תראו מה זה הטבה. מה זה דעת תורה? רב ישראל מסלנט, אי, מה זה צדיק אמיתי? לא לפגוע בשני, לחשוב על השני, רבותיי, לחשוב על השני. רב ישראל מסלנט פעם אחת התארח אצל מיליונר אחד, יהודי עשיר, באיזה בית אברהם, באיזה בית, באיזה וילה. העשיר הלך, הביא לו מים, יש מצווה ליטול מים ראשונים, לפני האוכל, בהרבה מים. למה זה מביא שפע? הגמרא אומר, זה מביא שפע, הם שופכים הרבה מים. אז הוא העשיר שפך הרבה מים ככה, כמה כלים. רבי ישראל מסלנט שפך רק על האצבעות, ככה, קצת, קצת, כמו מים אחרונים, עשה מים ראשונים כמו מים אחרונים, קצת. בעל הבית נפגע, אמר רבי, יש פה המון מים, יש שפע בורו, תשפוך! אמר לו, אני לא רוצה להיעדר על חשבון השפחה. ראיתי את השפחה הגויה, סוחבת דליים ככה, מסכנה מהבור. אני אעדר שפע על הגב שלה? לא חביבי, לא להיעדר על הגב של השני. כמה צריך לחשוב על השני רבותיי, כמה צריך להיזהר מאיסור גזר, מכל דבר, כמה צריך, מה זה רפסאי מסלנט, מה זה החפץ חיים, כמה פחד לפגוע בשני. החפץ חיים פעם היה לו מקולת, תראו מה זה בעל מקולת לפני 40 שנה, היה לו מקולת. איך אנחנו מתנהגות במקולת לפעמים, אני רואה אישה באה לקחת לחם ונופל, מקבל ככה איזה עקום בפנים מבעם, היא מוציאה, מחפה אותו למטה כי היא לא עשתה. היא מזכירה, זה גזל, הפלת אותו, הקמת אותו, תקחי אותו. מפילה אשל, פעם, נשבר. שמה אותו מיד, היא הולכת. אבל השם צילם, צ'יק, יש ציל מצלמות, טוב, וידאו. כן, טוב, כי חבר אותו תחת האשל אותו. מה קרה? שום דבר, שום דבר. גזל, לא תגזל. לקח את כל האגז של דגים אלוהים, חילק לכל הגויות ברדים בחינם. אמר, אולי את הגויה? קחי. אולי את הגויה? קחי. אולי... חילק לכולם, לא לפגוע בגויה. אנחנו נצמחים, תבוא כל יום תשאירי פה. לא רצה ליהנות מפרוטה של גויה.
החפץ חיים פעם אחת ידוע נכנס לבית הדור הראשי ברדי, קנה בול של הצאר ניקולאי צ'אושסקו, ניקולאי קנה של הצאר הרוסי, קנה בול ב-20 שקל 20 סנטים וקרא אותו לחתכות ורק בפח. עצרו אותו, מה זה הפעולה של המלך, חשבו שהוא מורד. בעל המנהל הדור אמר לו, אדוני, מה אתה קורא את התמונה של המלך? אמר לו, אדוני, אתמול הכנתי מכתב לשלוח לקובנה, מכתב, לחוץ לארץ, מכתב לליטה. זה עולה 20 סנט, עולה כמה גרושים. פתאום בא איזה רב, לקח את המכתב בחינם, בלי בול. נסע לשם, הגיע את מישהו, אמר לי, נוסע בן כה, אני אתן את זה. והוא עובר את הגבול, אני לא רוצה לגנוב את הממשלה הרוסית 20 אגורות. באתי, קניתי בול, קראתי אותו, כדי לא לגנוב את הממשלה הקומוניסטית 20 אגורות. זה חפץ חיים. זה חפץ חיים. כמה צריך להיזהר מאיסור גזל? כמה צריך להיזהר לא לפגוע בשני? איך אנחנו היום? וחזל ככה חיו רבותיי. מה שהגמרא אומרת, נוח לו לאדם שיפיל את עצמו בכבשן האש ולא יפגע בחברו, לא ילבין בני חברו ברבים. זה לא דרשות, זה הלכה למעשה. הגמרא מספרת על מר עוקבא. הוא רצה לתת כסף לעני, היה עני גר בשכונה שלו, רצה לתת לו כסף. ורצה לתת לו כסף שהוא לא ידע מני הוא מקבל, שירגיש יותר נוח קצת. הוא לא חייב תודה לאף אחד. מה עשה מר עוקבא ואשתו כל יום שישי? בבוקר הוא צריך תוכי שבת. לקח מעטפה, שם שם 50 שקל, אלוואי שיבוא אצלי ואני רואה מי הוא, מה אכפת, שיבוא כל מי לשים לי כסף. זה כבוד. בקיצור, הגמרא אומרת על מר עוקבא שהוא שם במעטפה קשת שקלים, הוא ואשתו, הלכו לחלום וזרקו את זה לשכן, לעני. השכן כל השנים היה לוקח, קונה, ברוך השם, תודה, השם, קונה. פעם אחת העני הזה אמר, אני מוכרח לראות, פעם להודות תורה, אדם שנים רבות שולח לי כסף, לא יודע מי הוא. אני רוצה פעם לדעת, מי זה שולח לי כסף? מי זה הבן אדם הזה? אז הוא לא חיכה ליד החלון לקבל את הצ'ק יום 28 בבוקר, תמזומנים, חיכה בדלת, לרוץ. איך שראה, זרקו את המעטפה, פתח את הדלת, רץ אחרי הרב מר עוקבא, הוא ואשתו. אין צער חובות, הוא רץ ככה, ומר עוקבא בורח, לא רוצה שיהיה לו הנאה מזה, שיגיד, או, תודה רבה מר עוקבא, תודה רבה תיבורים. לא רוצה, לא רוצה לפגוע בו, שהוא ידע מני הוא קיבל. אנחנו, הלוואי שמישהו ייתן לנו, הלוואי. שידע, לא נדע, כן נדע, רק שייתן. אומרת הגמרא שמר עוקבא ואשתו רצו, רצו במהירות, רואים את גדול הדור רצי לאשתו, רצה ברחובות. הוא ראה שהוא משיג אותו עני. היה תדור, של, אז היה תדורים בתוך הקיר, ככה בורים בית כזה. וגחלים לוחשות למטה. זה לא ספק סכנה, זה מוות בטוח. החליטו מר עוקבא ואשתו להישרף בחיים, חיים להישרף בתנור, ושלא לבייש קצת את העני שידע ממי הכסף. איזה בושה זה. מר עוקבא ואשתו, שהוא מגיע מהסיבוב, קפצו לתוך האש, וישבו על הגחלים הלוחשות. מסירות נפש! הקדוש ברוך הוא ראה שהם עושים את נפשם, הם לא נשרפו. זה ממש כפשוטו, חזל, חזל עשו את זה כפשוטו ממש, כפשוטו רבותיי, כפשוטו. הגמרא אומרת לא חרבה ירושלים, אלא שהעמידו דיניהם על דין תורה. למה נבנה בית המקדש איפה שהוא נבנה רבותיי יקרים? המדרש אומר, חזל אומרים, למה בית המקדש נבנה באותו שטח? למה העקדה הייתה שם, בית המקדש שם, השכינה שם, מה עשתה? אומרים חזל, שהשטח של המקדש היה שם שדה שיבולים של שתי אחים שירשו את זה מאבא. אז הם החליטו לעבוד ביחד, וכל פעם שהם נגיד עשו 50 אלומות, כשהם קוצרים את התבואה, 50 לזה, 50 לזה, לחלק את האלומות. אח אחד היה נשוי, אח אחד היה רווק. הנה הקיץ בא, קצרו את האלומות, עשו 50 אלומות לזה, 50 אלומות לזה. ואז בירושלים היה סכנה להסתובב בשדות, הכל היה שדות, מדבר, עם חיות. אומרת הגמרא, אומרים חזל שהאח הנשוי בלילה לא יכל לישון, רבותיי היקרים. למה? הוא אומר, אני כבר, הוא חושב על אחיו הרווק, אחיו השני. אומר, אני נשוי כבר, מסודר, יש לי אישה וילדים, יש לי בית. אחי רווק, אני אקח חצי חצי כמו אחי? זה אכזריות, זה לא ייתכן. לא יכל להירדם, תן לו בבוקר, הוא לא ייקח, הוא לא יקבל. הוא קם באמצע הלילה וסיכן את חייו. עבר באמצע הלילה לשדה. אסף כמה חבילות של שיבולים מהשדה שלו, מהחלקה שלו, ושם את זה אצל אחיו, אז הוא נרגע והלך לישון. עכשיו אחיו הרווק גם לא יכול לישון. אחיו הרווק חושב על הנשוי. אומר, אני רווק, אין לי הוצאות. כל אחד חושב איך להטיב לשני.
אומר, איך אני אקבל כמו אחי חצי חצי? זה לא פייר, זה לא יושר, לא יכול להירדם. קם באמצע הלילה, הלך לחלק שלו, לקח חבילה שלמה של שימונים, שם את זה אצל אחיו, אז הוא יכול לישון. ראה הקדוש ברוך הוא, שכל אחד חושב איך להטיב לשני. כל אחד חושב על השני. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות אח שלישי ביניכם. המקום הזה פה ישב כי הביטיה. כאן תיבנה בית המקדש. מה הכוונה? מה זה בית המקדש? הורדת שכינה. ככה מורידים שכינה, רבותיי היקרים. רק ככה אפשר להוריד שכינה. כשאחד דואג לשני, כשאחד חושב על השני, הקדוש ברוך הוא חושב על כולם. כשכל אחד חושב על עצמו, אגואיסט, כל אחד, הבעל על עצמו, האישה על עצמה, אשר כל אחד נוהג לעצמו, אומר הקדוש ברוך הוא שישברו את הראש לבד. כל אחד צריך לחשוב על השני, לדאוג על השני. כתוב, מה החזיק את המשכן? בנו משכן במדבר. מה החזיק את כל המשכן, את כל הילאות שלו יפלו? מה היה? כתוב בתורה, והבריח, הבריח התיכון, מבריח מן הקצה. מה זה הבריח התיכון? אומר שם התרגום יונתן בן עוזיאל, והייתה אש על בבאר שבע. אברהם אבינו נטע עץ אשל 70 אמה לקבל שם אורחים, לעשות איתו חסד במשך שנים רבות, לקרב יהודים, לקרב אנשים לעולם, ליהדות, לקדוש ברוך הוא. כשבני ישראל יצאו ממצרים, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, שמלאכי ישרת חתכו את העץ הזה, את האשל, 70 אמה אורך, ולקחו אותו איתם, והיו צועקים לבני ישראל, זה האשל שנטע אברהם. וזה היה הבריח התיכון שיחזיק את כל המשכן. מה שהוריד שכינה למשכן, מה שהחזיק את כל המשכן, היה הבריח התיכון, העץ שאיתו עשה אברהם אבינו חסד. איי, איי, איי. דוד המלך זכה להיות הרביעי למרכבה. אברהם, יצחק, יעקב ודוד. למה זכה דוד המלך להיות הרביעי למרכבה? ומה זה מרכבה לשכינה? שהשכינה שורה עליו. יותר גדול מנביא. שואלים חז"ל, למה זכה, לא תהילים, תהילים כתב תהילים, היה מלך ישראל, בנה הכותל המערבי, לא זה. למה זכה דוד המלך להיות הרביעי למרכבה? רבותיי היקרים, אומרת הגמרא, למה, תשמעו למה, מה זה לא לפגוע בשני, באויב שלך? אומרת הגמרא, רבותיי היקרים, כששמעי בן גרה ראה את דוד המלך, כתוב, והוא קיללני קללה נמרצת. נמרצת זה ראשי תיבות. הוא אמר לו על יד התלמידים של דוד ועל יד העבדים שלו והשומרים שלו, דוד אתה נואף, רוצח, ממזר, כל המתמא, כל המילים המלוכלכות. על פי דין תורה, דוד המלך היה חייב להרוג אותו, למה אם הוא קילל את המלך הוא מורד במלכות, חייב מיתה ואסור לסלוח לו. העבדים של דוד באו עם החרב, אמרו להרוג אותו, אבל לא, למה לא? השם אמר לו לקלל. אם השם לא רצה שהוא יקלל אותי, לא היה מקלל אותי. אם הוא מבייש אותי, אם הוא פגע בי, זה הקדוש ברוך הוא, אני צריך לחזור בתשובה. כשראו בשמיים, שדוד מסתכל, אפילו כשמישהו מקלל אותו, שזה יד השם, מיד הכריזו שהוא הרביעי למרכבה. לא תהילים, לא מלך. איך אנחנו היינו מגיבים מישהו מקלל? מה זה? מה קבע את דוד להיות הרביעי למרכבה? אחד הקטעים היפים ביותר שראיתי בתולדותיי, וזה מתאים מאוד לימינו, מצווה לפרסם את זה. מתאים מאוד לימינו, אנחנו לימים האלה בפרט. הנציב מבלוז'ין בא לעמק דבר, בהקדמה שלו לספר בראשית הוא כותב, תשמעו טוב. אוי. זה הספר נקרא ספר בראשית, ונקרא בפי הנביאים ספר הישר, כמו שכתוב במסכת עבודה זרה. הלוי כתובה על ספר הישר. ובספר שמואל כתוב, ללמד את יהודה קשת כתובה על ספר הישר. אומר הנציב, למה נקרא ספר בראשית ספר הישר? למה ספר הישר? למה? אומרים חז"ל, למה ספר הישר? ואמר רבי יוחנן, ספר הישר זה ספר שמסופר בו על אברהם, יצחק ויעקב, שנקראו ישרים, שנאמר, תמות נפשי מות ישרים. שואל הנציב לבלוז'ין, הנציב, למה קוראים לאברהם יצחק יעקב ישרים? למה לא צדיקים? למה לא חסידים? למה ישרים? ישרים אז ישר, הרבה ישרים. למה לא קוראים לאבות הקדושים צדיקים וחסידים וקדושים? למה קוראים להם ישרים? תמות נפשי מות ישרים. וזה נקרא ספר הישר שמדבר על הישרים האלה. למה?
אומר הנציב מבלוזון, תשמעו טוב מה אומר הנציב, אומר, וצריך להבין למה קרא בלעם את אבותינו הקדושים בשם ישרים, ולא צדיקים או חסידים. ופירשנו שהיו צדיקים בזמן בית שני, בזמן חורבן בית שני, אומר הנציב שהיו גדולי תורה והיו עמלים בתורה. תשמעו טוב, בזמן בית שני, שהיו גדולי תורה ועמלים בתורה, אך לא היו ישרים בהליכות עולמים. על כן, מפני שנאת חינם שבליבם זה את זה, חשדו את מי שראו שנוהג שלא כדעתם, מי שלא נוהג כמותם, חשדו אותו. ביראת השם, שהוא צדוקי באפיקורס, מי שלא מתנהג כמותם הוא אפיקורס. ובאו על ידי זה לשפיכות דמים ולכל הרעות שבעולם עד שחרב בית המקדש. הוא אומר שהיו צדיקים והיו חסידים והיו עמלי תורה, אבל לא היו ישרים. והם ראו כל אחד שלא הולך בדרכם כאילו צדוקי ואפיקורס, והיו מוכנים לשפוך את דמו עד שחרב בית המקדש. ועל זה היה צידוק הדין, שהקדוש ברוך הוא, אני קורא את לשון הנציב, שהקדוש ברוך הוא ישר ואינו סובל צדיקים כאלו שאינם הולכים בדרך הישר גם בהליכות עולם ולא בהקמימות, אף על פי שהיה לשם שמיים, שהתכוונו כולם לשם שמיים, שזה גורם חורבן הבריאה והריסות יישוב הארץ. וזה היה שבח האבות הקדושים, שמלבד שהיו צדיקים, מלבד שהיו חסידים, היו אוהבי השם באופן היותר אפשר, עד שהיו ישרים. היינו שהתנהגו גם עם אומות העולם, עם הגויים, עם עובדי אלילים מכוערים, התנהגו איתם באהבה וחשו לטובתם. למה זה קיום הבריאה? לכן אנחנו רואים שאברהם אבינו השתתח להתפלל על אנשי סדום, למרות שהיו רעים וחטאים לשם מאוד. זה מה שכתוב בגמרא על אברהם אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אהבת צדק ותשנא רשע, אהבת להצדיק את בריותיי ותשנא להרשיע אותם. כמה הוא מדבר על אבות הקדושים, הוא אומר שהיו צדיקים וחסידים, עמלי תורה, אבל לא היו ישרים בהליכות עולם. כמה זה שייך לזמננו אלה רבותיי, לא מספיק להיות צדיק, לא מספיק להיות חסיד, צריך להיות ישר, נוח לבריות. אני ראיתי במגיד משרים דבר נפלא. המגיד משרים זה ספר שהמלאך כתב לבית יוסף, וביוסף קרו כל לילה, הכתיב לו בלילות. הוא אמר לו, למה יעקב אבינו השתחווה לעשיו 7 פעמים עד גשתו עד אחיו? אומר המגיד משרים שם ככה, מדבר פה בימות המשיח, בזמן הגלות. אומר המגיד דבר פלא על הדור שלנו. הוא אומר שם בספר שזה יהיה דור שיהיו בו הרבה רשעים, ויעקב בא לסמל לנו, להשתחוות להם, לא להחניף להם, לקרב אותם, לא בכוח, באהבה, באחווה, בשלום ורעות, עד לגאולה הקרובה. ישרים רבותיי היקרים, רב ישראל מסלן, תספר בדבר, אסיים בדבר מעניין. פעם אחת ביום כיפור הוא לא בא לבית כנסת, חיכו לו קל נדרי, תפילה, רצים לקל נדרי. כמה נדרים יש לכם? רצים קל נדרי, לא יודעים מה זה אפילו. רב ישראל מסלן פעם לא בא לתפילה, בסוף התפילה ב-10:30 הוא נכנס, חיכו לו, חיפשו אותו בכל העיר. איפה היית רב ישראל? הוא אומר, עברתי ליד איזה בית, שמעתי תינוק בוכה. ההורים הלכו להתפלל, צדיקים גדולים. אני נשארתי בייביסיטר עם התינוק, עד שההורים חזרו מהתפילה. עכשיו אני מתפלל יחיד. של מי התפילה התקבלה יותר? של ישראל או של הזוג שהשאירו את הילד לבד? רב ישראל לא יכל לשמוע תינוק בוכה. זה גדול הדור, חסד, מסירות נפש. הוא אומר, בשביל רשעים. אברהם אבינו מסר את נפשו בשביל אנשי סדום, עד שהשם כעס. אני חרף אדוני, עוד פעם אני אדבר. רבותיי, חורבן הבית היה לפני 2000 שנה בגלל שנאת חינם. שנאת חינם. ואני פעם הסברתי רעיון אמיתי, מה זה שנאת חינם? אנשים היו גדולי תורה, היו משוגעים, כל אחד פגש את החבר שלו ברחוב, שלום, אני שונא אותך. למה? בחינם. היו משוגעים, מה זה? כך כתוב, שנאת חינם, מה זה שנאת חינם? אני שונא אותך, למה? בחינם. איזה תשובה זה? מה זה שנאת חינם? שנאת חינם הכוונה, לפעמים השכנה עשתה משהו, נגיד נפל משהו, זה. אז את צריכה לשתור אותה קצת, לפי החפץ שנפל. את לא מוכנה לרוב אותה. זה שנאת חינם. למה? שנאת חינם, הכוונה, את מוסיפה פי 1,000 מה שעשו לה, פי 1,000.
ועליך חי רבע שעה. אתה לא בן אדם. הוא לא בן אדם, די? יהיה חיה בשביל רבע שעה? אתה לא בן אדם. למה לא בן אדם? זה שנאת חינם. מה הפתרון לשנאת חינם, רבותיי? יש פתרון אחד רק. אהבת חינם. אני אוהבת אותך. למה? בחינם. אהבת חינם, להתחיל בבית, אהבה ואחווה שלו ברעות, עם השכנים, עם המשפחה, עם כלל ישראל, לאהוב את השני, אהבה עזה, זה התיקון של הדור, זה התיקון שלנו. השם יתברך יראה שאנחנו חושבים רק אחד על השני, ודואגים להתאים אחד לשני, ירד הקדוש ברוך הוא ויגאל אותנו במהרה בימינו אמן. משיחתו האחרונה וצוואתו של הרב זצ"ל. אני הייתי חורש את המדינה כל לילה בעיר אחרת, מקבל קהל עד לפנות בוקר כשאתם הייתם ישנים בכל ארץ ישראל. למצוא נפש בשבילי, כמו שאני מסע את נפשים של עם ישראל. הישיבה במצב קשה. רבותיי, לעזור לישיבה שלי, שמפעל חיי של 20 וכמה שנים להתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו להתקן מה של שקל היום, במבה. תנו לי במבה אחת היום. לבת שלך את קונה, אני לא יותר גבוה מהבת שלך. או להתקן מה של שקל היום, יש פה להתקן מה. שקל היום, או לבוא למשרד שלי בכל עשרה מתיאו בעשר, להשתדל לעזור. אני מבקש מכל מי שיש לו לב, ונשאר לו בלב קצת רגש, שיעזור לי כעת בעת הזאת. כדאי מאוד להיות שותפים. אחים יקרים, מי שיכול או לא יכול. בצו השעה, גאולה קרובה, הייתי היום בכהן פעם השנה אחרי 7 חודשים. אסור שיסתגר, זה אחד נקודות האור היפות ביותר בעולם. רבותיי היקרים, הרב זצ"ל השאיר בידינו את מפעל חייו, כולל אברכים המיוחדים שבירושלים עיר הקודש, אשר העמיד ומעמיד עשרות אברכים תלמידי חכמים, בהתמדה עצומה ואווירה מיוחדת. וכן, מכון עולמי לתודעה יהודית, אשר הפיץ ויפיץ בעזרת השם אלפי קלטות טייפ ווידאו בלמעלה מ-200 נושאים בתורה, מוסר ויהדות משיחותיו של הרב, אשר השיבו רבים מאבון בכל חווי העולם. הגמרא במסכת ברכות דף ס"ד אומרת, אמר רב חייא בר רבשי, אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, ולכאורה תמוע מדוע אין להם מנוחה. מבואר מדברי הגאון כי הצדיק שהניח ישיבה, התלמידים שלומדים בישיבה שהקים מעלים את נשמתו מדרגה לדרגה, ולכך אין להם מנוחה. וכן דברי תורה שהשאיר הרב על ידי הפצתם של אלפי קלטות טייפ משיחותיו, על ידי כל יהודי שהתחזק על ידם, זה זיכוי הרבים עצום שאין כמוהו, ועילוי נשמה עצום לרב זצ"ל. אפשר להנציח הפצת נושא מסוים לחיזוק עם ישראל, כמו כן המעוניין להיות שותף בהפצת קלטת זו, יפנה למשרדי הישיבה. הקמנו כולל ערב נחלת ניסים ללול נשמת הרב, לקיים את הגמרא ביבמות וכבוד עשו לו במותו. מהו כבוד שעושים הנפטר, אומרת הגמרא, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. הקימו ישיבה על שמו. וכן הקמנו מכון להכוונת והדרכת קלות על ידי הרבנית שתיבדל לחיים טובים אמן, אשר עשרות בשנים בהכוונת הרב הדריכה עשרות קלות בהקמת בית נאמן בישראל וסלון מפואר לקלות ומכון להוצאת חידושיו הרבים לאור. עזרו לנו להחזיק את מפעל חייו של הרב ולעשות את הטוב ביותר לעילוי נשמתו. וכמו שבחייו דאג לתומכי הישיבה במסירות, בוודאי ימליץ טוב לכל מי שיתמוך במפעל חייו ובפעילויות הברוכות שאנו עושים לעילוי נשמתו. התקשרו עוד היום למשרדי הישיבה והרימו תרומה, או חתמו על הוראת קבע, או החזיקו קופת צדקה של הישיבה בביתכם, ובכך תהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצ"ל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים עצום. 02-5381-454 538-2233 02-5381-454 538-2233 תזכו למצוות.